בסרטון הקודם בסדרה הזו חשפתי בפניכם את הסוד של ג'ף בזוס, מייסד ומנכ"ל אמזון והאיש העשיר ביותר בעולם נכון להיום, להשגת מוסר עבודה גבוה. בסרטון הזה אני רוצה לחשוף בפניכם את הסוד של אילון מאסק, אחד היזמים המצליחים בעולם וגם אחד היזמים הפופולריים ביותר בעולם. רגע לפני, אם אתם חדשים כאן, זה הזמן להירשם לערוץ כדי ליהנות בכל יום מסרטון חדש שיהפוך את החיים והעסקים שלכם לטובים יותר. ועכשיו, בואו נדבר תכלס. אז לפני שתקשיבו לסוד של אילון מאסק, חשוב מאוד שתצפו גם בסרטון הקודם, אז אם לא צפיתם בו, חכו למסך הסיום של הסרטון הזה, שם יחכה לכם קישור לסרטון עם הסוד של ג'ף בזוס. וכמו שאמרתי, היום אני רוצה לחשוף בפניכם את הסוד של אילון מאסק. הסיפור מספר שיום אחד אילון מאסק ישב עם חבר, והחבר הזה ידע שאילון מכר את החברה הקודמת שלו, קראו לה פייפל, סביר מאוד להניח שאתם מכירים אותה, אבל אם לא, חפשו בגוגל, $165 מיליון. ומכיוון שהוא ידע שיש לו הרבה כסף והוא יכול לפרוש ולא לעבוד יותר, הוא שאל אותו, אילון, למה לקחת את כל הכסף שהרווחת ממכירת פייפל? ובמקום לחיות את החיים הטובים, השקעת אותו בחברה חדשה לפיתוח טילים במטרה ליישב את מאדים? למה עשית את הדבר המשוגע הזה? ואילון אמר לו את הדבר הבא. הוא אמר לו, תראה, מה שאני עושה זה מה שאני מאמין בו. ואני יודע שהמחיר להיכשל הוא גבוה מאוד. אני יודע שהסיכוי שלי באמת להצליח במשימה שלקחתי על עצמי הוא לא גבוה, הוא אולי אפילו קלוש מאוד. ועדיין, אני אשקיע כל מה שנדרש בזמן, במאמץ ובכסף כדי להשלים את המשימה שכל כך כל כך בוערת בי. זה מה שעוזר לאילון לעבוד יותר מ-100 שעות בשבוע. כולל סופי שבוע, יותר מ-14 שעות בממוצע בכל יום. לא קל לעבוד שעות ארוכות ולא קל לנהל חברה בסדר גודל כמו שאילון מאסק מנהל, ובטח לא קל לנהל חברה שיש לה יעד שאפתני כל כך. אגב, נכון להיום, מאז שהסיפור הזה סופר לפני כמה שנים, הוא די מתקדם למטרה שלו בצורה מאוד טובה, והוא כבר אפילו התחיל כל מיני שיתופי פעולה עם נאסא, סוכנות החלל האמריקאית, במטרה להשלים את המשימה שלו אפילו מהר יותר ממה שהוא תכנן. לאחרונה ממש שמעתי שהם שיתפו איתו פעולה כדי לשגר כבר חללית ראשונה לחלל. וזה פשוט מדהים, כי מה שמניע את אילון זו תחושת המשימה, או במילים אחרות, הייעוד שלו. וכדי למצוא את הייעוד, אתם לא צריכים יותר מדי דברים, צריך רק כמה דקות של ראש נקי ופתוח, ואת השאלות הנכונות, שאגב, אני אחשוף בפניכם בסרטון שאני אשים לכם קישור אליו במסך הסיום של הסרטון הזה. אז בעצם הכוח הגדול של אילון למוסר עבודה גבוה הוא תחושת המשימה שלו. ואולי אם גם אתם תמצאו את הייעוד שלכם, את המשימה שלכם, זה יעזור לכם לעבוד הרבה מאוד זמן, בלי לחשוב על כל מיני דברים שיכולים להשיח לכם את הדעת, אלא פשוט להישאר מפוקסים במשימה ככל שנדרש עד שתשלימו אותה. בסרטון הבא בסדרה הזו אני אחשוף בפניכם את הסוד של ארנולד שוורצנגר, אחד השחקנים המפורסמים ביותר בעולם ומי שגם היה פוליטיקאי מצליח בארצות הברית. עד אז, אם עדיין לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן ללחוץ על התמונה שלי שמופיעה על המסך, להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. אני אראה אתכם בסרטון הבא.